זה היה רגע מפחיד. האמת, לא קלטתי שהרובה מכוון לעבר הפנים שלי. ואז הגיעה השאלה, מי אתה? מה הזהות שלך? מה אתם הייתם עונים על שאלה כזו? ומה עושים עם הכדור בקנה שאמור לעוף לעברך בכל שנייה? ישנם רגעים בחיים שדיאלוג קטן של שתי דקות יכול לשלוח אותך לחשיבה של כמה שנים וגם לשינוי עצום. היה לי רגע כזה. אינטיפאדה שנת 2005, אני יושב עם מבוקש טרוריסט פלסטיני בג'נין ששואל אותי, מה אתה? מה הזהות שלך? מיד אני שולף, עיתונאי ישראלי. עיתונאי זה לא זהות, הוא מתעקש. מה אתה? אני עברי, ערבי, איש העולם הגדול, טענתי. הוא צחק, אתה טיפש. אם אהרוג אותך, אז הרגתי יהודי. אתה טיפש כי תמות עבור מה שאתה לא. איזה בומבה למגדל שלם של חיים. אני בעיני העולם יהודי ובעיני עצמי. זהות יכולה להתחלף, אני גר כאן, מדבר שפה כזו, אבל זהות אמיתית היא משהו שקשור לעניין פנימי יותר. עניין שלא מתחלף, מהרגע שנולדנו עד לרגע עזיבה את העולם. גם אם תלך לקצה השני של העולם, הזהות של הנשמה שלך, של הבפנים בפנים של הלב, לא תוכל להשתנות. למה? ככה זה. גם אני חשבתי שאפשר לשנות ולברוח, ומצאתי שהנשמה והאני האמיתי שלי חזקים מכל אופנה אחרת. אני יכול לגור בכל מקום בעולם ולהגדיר את עצמי בכל צורה, אבל הנשמה שלי לא תקנה את זה. הזהות היחידה של כולנו, החוט האמיתי שקושר את כולנו כאן, זה יהודי. מה עם ישראלי, תשאלו? גם ישראלי, אבל לדעתי, הכי ישראלי זה להיות יהודי. כי זה גם מה שמוביל לישראלי ולא להפך. אם זה מסובך, תסתכלו החוצה לעולם ותראו, שלא משנה מה נחשוב ומה נאמר, יזכירו לנו את זה תמיד. אתה יהודי. אפשר להתבאס מזה, ואפשר לקחת את זה למסע של היכרות עם הנשמה היהודית שלי. זה מה שקרה לי אחרי אותה שיחה עם המחבל. וזה מה שקורה כמעט בכל רגע שאנחנו מסתכלים על עצמנו במראה. יהודי, כן? מאז בית ראשון ושני, ועד לשואה, ועד לרגע הזה. שמעתי פעם את השיר שאומר, איזה כיף להיות יהודי. לא הבנתי מה כל כך כיף, עד שניסיתי. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.